אני פותח את ישיבת הוועדה, היום 15.8.96, והעד הראשון הוא מר ראובן מינקובסקי. זה המשך של העדות שלו בישיבות קודמות. הוא כמובן ממשיך בעדות לפי הזהרה. מספר התיק הוא 270/96. 272/96. הפרקליטה דרורה נחמני רוט ממשיכה בחקירתה. לא קרה שום דבר. אני לא שומע טוב. כן. צוות הוועדה כלל בעצם את שניכם, את פרקליט מחוז תל אביב ואותך. פרקליט מחוז חיפה. צפון, צפון לא היה, חיפה. חיפה. חיפה ואותך. ואני מבינה שהתלוו אליכם, או צורפו אליכם בצורה לא רשמית, חברי הוועדה הציבורית. למה לא רשמית? אני חושב שהשרים התייחסו אליהם. לא, אני לא מדבר של התייחסו, לא התייחסו, אבל הם לא היו חברי ועדה, כאילו. הם לא היו, הם... הם סייעו לוועדה. הם סייעו והם היוו למעשה חלק מהוועדה. אבל לפני שנ... זה כמו ששיתוף פעולה, אני מסכימה איתך. מבחינה רשמית, אני מדבר... רשמית... הם לא היו חברי ועדה. לא היו בכתב המינוי. בכתב המינוי הם לא היו. אני רוצה להגיד לך, גברתי, לשאלות נקודתיות, אני אבקש זמן לעיין בדוח שלי. שאלות כלליות לגבי העבודה שלנו, אני בקי בכל התחומים. שאלה נקודתית, כמו ששאלת אותי בפעם האחרונה, ואני רוצה עכשיו להתייחס. שאלת אותי אם אנחנו פעלנו רק לפי תלונות ולא פעלנו לפי מידע. התשובה שלי לפי זכרוני 30 שנה היה גם תלונות וגם מידע. עיינתי עכשיו בדוח שלי, שלנו, ואני רואה שמה שכל 342 התיקים שנפתחו לגבי הילדים הנעדרים נפתחו על פי תלונות בלבד של ההורים או אולי קרובי משפחה. עכשיו, כתוב בדוח שלנו שבמהלך החקירה שלנו נפתחו 52 תיקי איסוף, ומודגש שם שכל מידע שנתקבל טופל כראוי. אז אם את לא קראת את הדוח שלנו, אז זה לא טוב, זה לא טוב. סליחה, אני לא זוכר מה ענית, ואני לא רוצה לעשות מחדש את כל החקירה. אני זוכר טוב. למרות 82... אני לא רוצה להתווכח איתך, אני רוצה רק להבהיר לך, ואני מוכנה לצטט לך מפרוטוקולים שיש בידי. הרעיון, רגע, תקשיב לי. הרעיון היה שאני בעצם לקחתי לידי תיקי איסוף שלכם. אתה מדבר על 50 תיקי איסוף, נכון? 50 תיקי איסוף נמצאים אצלנו לצורך עיון, לפני הוועדה הם הוגשו. באותם 50 תיקי איסוף, הראיתי לך רק דוגמאות, ואת המלאכה אני אמשיך הלאה, כי יש דוגמאות נוספות. הראיתי לך דוגמאות שלפיהן כאשר הגעתם לשם שלא טעם את הרשימה של 342 מקרים שלכם, או את התלונות שהיו בפניכם באותו זמן של הבירורים, אתם לא המשכתם להתייחס אליו,
וזה אמרת בצורה גלויה, נכון? אנחנו התייחסנו רק לתלונות ברורות שהיו בפנינו, ולא התייחסנו לאם היה שם שלא היה ברשימה, לא המשכנו את החקירה. את זה אתה מסכים שהשבת. אני מצטט את הדוח שלנו. אני לא מדברת עכשיו על הדוח. אני לא יכול לזכור. רגע, מר מיליקובסקי, אין עניין של זיכרון, יש עניין של מציאות. הראיתי לך את התיקים, הראיתי לך שברגע שהיה לכם מידע שאותו שם לא מסתדר לכם, או שהוא לא נמצא בתוך הרשימה, אתם החלטתם, הוא לא נמצא ברשימה, אתם לא טיפלתם בו, אפילו שהיה מידע שהילד נעלם, או שניתן היה לברר מה עלה בגורלו, אמרת לא, עלי היה מנדט לגבי 342 תלונות מוגדרות, ככה אני טיפלתי. את התשובה שלך הזו ישבת לא רק פעם אחת, אלא לאורך כל החקירה, וכל פעם שהצגתי לך את התיק, תיק זה או אחר, עם דוגמה זו או אחרת, זאת הייתה התשובה שלך. אתה רוצה לחזור בך מזה? אין לך מה לחזור, כי זה עובדתי. העובדה היא, אחת, הדוח שלנו, לדעתי, אני קראתי בו, עוד פעם, עכשיו, בין הישיבה האחרונה להיום, לדעתי הדוח שלנו עונה על? על כל השאלות האפשריות שעוד ישאלו בעתיד, לדעתי. רגע, זו תשובה כללית. זה עונה לגבי 300, אתה מסכים איתי שזה עונה לגבי 342 תלונות? זה היה תלונות. אבל לא יודעים. אני רוצה, רגע, כדי להתקדם, אז אני הבנתי את השאלה ואת התשובה בצורה כזו. אתם קיבלתם תלונות של הורים. אלה תלונות לגיטימיות לוועדה שבהם הייתם צריכים לטפל. בישיבה הקודמת, אינני יודע אם נשאלת על תיקים שהם תוצאה של איסוף חומר, וכנראה השבת, וזה אפשר לראות בפרוטוקול, השבת בתיקים האלה אנחנו היינו, אבל לא טיפלנו בהם מפני שהם היו תיקי איסוף. אתה היום אומר שעיינת בחומר שלך, ואתה כנראה רוצה לשנות את התשובה ולהגיד, גם בתיקי האיסוף אנחנו טיפלנו. אבל אני מוסיף עכשיו מהרושם שלי, שבעצם המספרים שהזכרתם בדוח עולים בקנה אחד עם תיקי התלונות. ואינני יודע אם אתם הזכרתם בדוח שלכם, אפילו אם טיפלתם בהם, אם הזכרתם את הילדים או את האנשים שהגישו את ה... שמהם אספתם את החומר, חומר האיסוף. זו כל השאלה, ואני לא יודע מה המסקנה ביחס לעדות. אדוני, אני רוצה לחזור עוד פעם. אני זוכר בדיוק את השאלה של החוקרת. היא שאלה אותי בפירוש בפעם האחרונה, האם טיפלנו רק על פי תלונות או גם על פי מידע? והיא ניסתה לעודד אותי שאגיד רק על פי תלונות, אבל אני זכרתי שגם עסקנו אז במידע. אמרתי גם תלונות וגם מידע. לא הזכרתי מילה איסוף, לא זכרתי. טוב, זה רק עניין של... מה שאמרת, סליחה. לא הזכרתי מילה איסוף. זה רק שאלה של מינוח. מדברים על עצם העניין. כן, אני, תראה, מה שנרשם בפרוטוקול, אי אפשר לשנות מה שנרשם, ויש כאן הצהרות. אני לא מתווכח עם הפרוטוקול. עכשיו, אפילו אם לא היה נרשם בפרוטוקול, ואפילו לא היית משיב, יש לנו תיקים שמדברים בעד עצמם, אז כך שאני פשוט מציגה לך את העובדות. היו תיקי מידע, שקראתם לזה תיקי מידע או איסוף, זה הוצג בפניך, הוצגו בפניך כל התיקים החומים האלה כאן. הצגתי עם המספר, הצגתי עם השמות, הצגתי לך תיקי מידע לגבי אימוצים. היה לכם מידע שאדם, משפחה מסוימת, אימצה ילד מסוים, ואז הלכתם וניסיתם לברר אם הילד הזה הוא מבני תימן, ואם הוא מתאים לרשימה שבידיכם.
זה מה שעשיתם והסכמת עם זה. יכול להיות. השאלה שלי הייתה אז, לא, אני לא, אין מחלוקת בינינו, קראתי את הדוח שלך, אין מחלוקת בינינו שהיה לכם איסוף מידע. ההפך, אני אמרתי שהגעתם לאיסוף מידע מצוין, אבל עשיתם בו שימוש מוגבל. עשיתם בו שימוש מוגבל רק לאותן תלונות שהיו בפניכם. 342 ילדים. וזה לא תמיד 342. וגם הדוח הסופי שלהם עוסק רק ב-342. אני מסכים איתך שאנחנו פעלנו לפי התלונות. קיבלנו גם 41 תיקים מהמשטרה, שגם הן היו על פי תלונות, שהמשטרה לא הגיעה לשום דבר. קיבלנו נדמה לי איזה 80 תלונות מעמי חובב, שהוא חקר איזה שנה או 10 חודשים לפני הקמת הוועדה שלנו, וכל יתר התלונות קיבלנו כבר אנחנו. כן. זה הכל. ואנחנו היינו צמודים לתלונות, זה נכון. זאת התשובה שלך. והגענו לאן שהגענו. הגענו ש-22 ילדים אין לנו ראיות, אבל גם אנחנו וגם הוועד הציבורי וגם 10 החוקרים שהיו איתנו היינו משוכנעים שאילו היינו עולים על הארכיונים כולם, גם לגבי עין שמר ששם רובם לא מצאנו אפילו פיסת נייר אחת, היינו משוכנעים לא רק ב-95% שגם הילדים האלה נפטרו, ככה שלא יכול היה להיות אף ילד כמעט שהוברח לארצות הברית. טוב, זאת הייתה הקביעה שלנו אז. אני מדבר על 67. זה לא כל כך מדויק שזאת הייתה הקביעה שלכם, מכיוון שלא רק במסמך אחד, אלא במספר מסמכים סופיים של עבודת הוועדה, אתה ציינת שלגבי אותם 22 יש גם צורך לבדוק את חוץ לארץ. ואם אתה אומר לי כרגע שהמסקנה שלכם והביטחון שלכם היה שאם כל המסמכים יהיו בפניכם כולם היו מתים, אני חושבת שאתה מטעה את עצמך לגבי מה שחשבת. אני אבקש, גברתי, אני אבקש לדייק למה שאני אומר. אני לא הזכרתי מילה מסקנה. אני אמרתי דעתנו הייתה אז שגם אלה נפטרו. ולא מסקנה. כאילו הייתה מסקנה, היינו כותבים אותה. עכשיו, זה שאנחנו רצינו גם לבדוק את הנושא בארצות הברית, זה היה או למצוא ילד אחד או שניים או 5 או 100, או להוכיח שלא היו דברים מעולם. אנחנו בשני המישורים האלה, גם לכאן וגם לכאן. כן, אתה מסכים איתי. ואני רוצה עכשיו להגיד לך עוד דבר. את בישיבה האחרונה נופפת לי עם איזשהו מסמך עם זיכרון דברים שאני כתבתי לשרי המשפטים והמשטרה. לא, זיכרון דברים שאני כתבתי עם שלום כהן, שהוא נתן לי איזה שם שהשם תואם לראשי תיבות. שמות, לא שם. כן. אני הייתי רוצה לראות את המסמך, אתה עברת עליי ככה, לא ראית אותו. ישנו, זה זיכרון דברים מהפגישה במדע העולם הזה. אני רוצה לראות אותו ולהתייחס אליו. זה תואם גם ראשי הפרקיעת. זה לא מספיק שתואם, רבותיי. לא, אבל יש מסמך. ילד בן 10 יכול לקחת איזה שם מאיזשהו מקום, ההפטרה, ולתאם אותו עם העיתון. לא צריך להיות עורך עיתון ולא רב. כל אחד יכול לעשות. השאלה אם בדוח הזה שלי היה גם שם רחוב ומספר הבית, ומתי ואיזה תאריך כתבתי את הדוח. אני רוצה... טוב, תראה, מר מניקובסקי, אתה... תראי לי אותו. רק רגע, מניקובסקי, יש לי הרגשה כאן שאתה באת כדי לחקור את הוועדה ולחקור אותי. אתה במעמד של נחקר. שמעתי את הדרישה שלך. אנחנו נציג בפניך בזמן המתאים, כאשר העיתוי יאפשר לי להציג את זה בפניך. אני כרגע רוצה לחקור לפי הסדר שקבעתי לי. אני לא שכחתי את בקשתך.
אאתר את המסמכים האלה ואציג את זה בפניך. למה אני אומר את זה? כי בדוח שלך לגבי החקירה בחוץ לארץ, רבותיי, כתוב בפירוש, החקירה שלנו פה בארץ לגבי הברחת ילדים בחוץ לארץ לא העלו שום תוצאות, ככה כתוב, ולכן אני רוצה להתייחס. לא יכולתי לזכור פתאום, יש לי את המסמכים, מרים לי דוח ושום דבר. ואני רוצה להגיד לך עוד דבר, גברתי, שסיימנו את החקירה והדוח פורסם, העיתונות חגיגה. יום יום היו מאמרים בלי סוף. אנחנו הזמנו בשבוע האחרון מהסוכנות לקטעי עיתונות את כל קטעי עיתונות שמתייחסים לילדי תימן. רבותיי, כל העיתונים היומיים, אני רוצה שתקשיבי גברתי, כל העיתונים היומיים ואחר הצהריים, כל העיתונים הלועזיים בצרפתית ובאנגלית, ואפילו נדמה לי עיתון אחד בניו יורק כתב על זה באנגלית, מי איננו בחבילה הזאת? העולם הזה, רק העולם הזה לא כתב אף מילה. זה מראה איפה היה שלום כהן לאחר שסיימנו את החקירה, וזה מראה איפה היה שלום כהן ב-16 לינואר, מספר ימים לאחר שקיבלנו את המינוי. הוא לא העלה על דעתו ולא הערף שלו שאנחנו נגלה את כל העניין. לכן הוא כתב, כי הוא ידע המשטרה פעלה 17 שנה ולא העלתה אף ילד, לא מת ולא חי. טוב, מר מיניקובסקי, שמענו, ואנחנו נגיע לזה ונציג לך את כל המסמכים, כי יש חקירה בזמן רלוונטי של שלום כהן, ויש פרטים שהוא מסר מלאים למשטרה, ונרענן את הזיכרון שלך בעניין הזה, כולל כתובות, וכשאתם השגתם אותם לאחר מתן האינפורמציה. אז אני ארענן את הזיכרון, הבטחתי לך, ולכן עדיף שאתה קודם כל תעיין בחומר, ואחר כך אולי יש לך מה לתקן מההצהרות הנוכחיות שלך. אין לי מה לתקן. אבל, אוקיי. מה שאמרתי קודם, אני אומר גם היום. טוב, אנחנו... רק אוקיי. לשאלה הזו, אם זה מתאים בקשר... למסמכים, אני לא מתאים. אם את זוכרת, בקשר לזיכרון הדברים הזה, אני אפילו לא עניתי, כי לא זכרתי. אוקיי, אנחנו נציג אותו בפניך, ואתה תיווכח שניתנו שם שמות מלאים לראשי התיבות. חוץ משם אחד... אני שואל אם ניתנו שם גם כתובות מדויקות. טוב, עכשיו אני חושבת שצריך להסיק את השאלות. מר מיניקובסקי, אתה רוצה לעשות הפסקה או משהו? לא. אז אני מבקש ממך להתחיל לחקור, כי אני עוד לא התחלתי לחקור, להמשיך את חקירתי. שמעתי, יוצג בפניך, זה יובהר ויינתן לך הזדמנות להשיב, בסדר? עכשיו כך, התחלנו לדבר על הוועדה הממלכתית, הציבורית. לא אני מדברת על זה, מכיוון שעמי חובב היה אחד משני האנשים בוועדה הציבורית שהסתייעתם בהם, נכון? הם גם ביקרו כמעט כל שבוע אצלנו, כן. גם עורדים כאן, עליו השלום, וגם עמי חובב. כן. עכשיו, כאשר הייתם אמורים לוודא אם ילדים אלה או אחרים נפטרו או עדיין בחיים, הייתם אמורים לבדוק ברשימה של נפטרים, אם בחברה קדישה, אם ברשימה נשארה במחנות, ואפשר להגיד במסמכים או במסמכים שונים, אתה מסכים איתי? אתם צריכים לבדוק במסמכים שונים ולוודא אם הילדים האלה נפטרו, אם בבתי חולים, אם במשרד הבריאות, אם ישנה רשימה. בדקתם בגורמים שונים את הנושא של עצם פטירת אותו ילד שלגביו הוגשה התלונה. אתה מסכים איתי? עכשיו, שאני אומרת בדקתם, אני רוצה לשמוע ממך מי עשה את עבודת הבדיקה הזאת.
של הצלבת שמות הילדים. הצוות, הצוות. מי זה היה הצוות? הצוות, יש לי רשימה. ספציפית, אני מניחה, חילקתם עבודה ביניכם? אני לא זוכר בדיוק כפי שהיה, זה 30 שנה, אבל את המיון של המסמכים, הרי הם מיינו 20,000, נדמה לי, כרטיסיות מכל החומר שאנחנו אספנו, כל הארכיונים מהדסה וממחנות עולים שאספנו בצריפים שכבר היו ראויים, והגשם והשמש אכלו בהם כל הזמן, אבל אנחנו אספנו את הכל, והצוות ישב ועשה הצלבות של המידע? ומיין ועשה 20,000 כרטיסיות של כל החומר הארכיוני שהובא. אחר כך... תתייחס אבל לשאלה הספציפית שלי לגבי הפטירה, בדיקת הפטירה. האם זכור לך מיד צוות משטרתי מיוחד שטיפל בנושא של... השוואה עם רישומים בעניין פטירה? כל אחד טיפל בתיק שלו. הרי התיק... זה לא הורכז בצורה... לא. הייתה רשימה של נפטרים, נניח, שהסקתם ממחנה ומחברה קדישה, רשימה של נפטרים. לא, אני לא... תראי, היה לנו צוות של 10-11 איש. כן. ביניהם היו 7 חוקרים מובהקים טובים מאוד. נראה לי 2 קצינים או 3 קצינים והיתר סמלים. כן. כולל נדמה לי 1 או 2 שכבר טיפלו בזה ביותם בתחנות השונות. כן. הם עשו את הכל. הבנתי. הם גם, כל אחד, כל תיק היה צמוד לחוקר מסוים. כן. עכשיו, למה אני שואלת אותך? כי כשעיינו בתיקים, יש לכם תיקי אב או תיקים לפי נושאים, יש לכם תיקים בנושא האימוצים, מאוד מפורטים, יש לכם תיקים בנושא של איסוף מידע וחומר, כפי שאתה אומר, ואכן הם נמצאים בידינו. יש לכם תיקים אינדיבידואליים לגבי כל תלונה עם התלונה ופרטים. יש לכם תיקים של משרד הפנים. לא מצאתי תיקים של בדיקה, נגיד של רשימת נפטרים, או תיק שמישהו אצלכם בצוות המשטרתי טיפל בנושא הנפטרים, או רשימות של נפטרים. יש לך איזה הסבר לזה? אין לי שום הסבר, ההסבר שלי הוא פשוט. כל חוקר שטיפל בתיק של ילד נעדר, חיפש ראיות לכאן או לכאן, אם הוא אומץ או נפטר או אחרת. והוא הגיע, לאן שהגיע, לתעודת פטירה או לרישיון קבורה. כן, אבל אתה לא חושב ש... זה, אתה אומר את זה מתוך הנחה? לא הנחה, ככה זה היה. ככה זה היה, כן. מתוך זיכרון. כל חוקר, באופן כללי, אני זוכר שכך היה. הבנתי. עכשיו, לא יותר הגיוני, ואולי אני מנסה לרענן את הזיכרון שלך, להעמיד אדם בצורה מרוכזת עם כל השמות שהיו לכם, ולעשות בדיקה מרוכזת, אם יש לכם רשימת נפטרים ממחנות שונות, בדיקה של אדם מסוים שיעשה את הבדיקה המרוכזת, והיא... יוציא את התוצאות? זה לא היה, אתה אומר. אני לא זוכר אם זה היה או לא היה, אני לא יכול להגיד לך היום. אני יודע רק, ואני חוזר על זה עוד פעם, החוקרים היו טובים, פקד, 2 פקדים, מפקחים, רבי סמלים, סמלים, שלכל אחד הוצמד תיק, והוא חקר בתיק, והוא הגיע לסיכום, כולל נושא הפטירה, התוצאה שהילד נפטר. ודאי. החוקר עצמו. כן, של 316 ילדים נפטרים, הוא, כל חוקר ותיק שלו הגיע, והוא סיכם עד כמה שאני זוכר את התיק, הנה תעודת הפטירה, הנה רישיון הקבורה, הנה בית הקברות. עכשיו, מה יקרה אם אני אומר לך שזה לא נכון? שחוקרים משטרתיים לא התעסקו בהשוואת שמות הילדים עם שמות הנפטרים או בדיקת הפטירה. לא החוקר המשטרתי עסק בזה. איך תגיב לך? אני לא יודע מה להגיד לך. אני לא יודע מה להגיד לך. היום קל לשאול כל מיני שאלות. אבל אני כחבר הוועדה עם העלול,
היינו מרוצים מאוד מהעבודה שכל חוקר לגבי אותו ילד שהוא קיבל תלונה, או הוועדה קיבלה תלונה, הגיע לתוצאה. או הוא חי או הוא מת. הבנתי. עכשיו תראה, אני רוצה להציג בפניך מסמכים שמראים שלא אנשי המשטרה עשו את הבדיקה הזאת, בכלל לא, אלא שאתם העברתם את הבדיקה הזו לחוקר פרטי מחוץ, כלומר חוקר פרטי ביצע עבור, אני מניחה עבור כסף, לזה אין לי הוכחה אם זה עבור כסף או לא, אבל חוקר פרטי ומשרד חקירות בשם שחף אומר לך משהו? לא זכור לי, באמת לא זכור לי. ואותו משרד חקירות, אנחנו ביקשנו מהם, פנינו אליהם. זה מה שאני שואלת, אתה אומר שכל חוקר בתיק הגיע למסקנה הסופית, בדק בעצמו את רשימת הנפטרים וכתב אם היו כל המסמכים של פטירה וכו' וכו'. והדבר הזה להדם לפי חומר הראיות שבתוך התיקים. מודה ומתוודה, אני לא זוכר את השם שחף ולא זוכר שום חוקר פרטי. כן. בדוח שלנו זה לא מוזכר. לא מוזכר. עכשיו, אני אוסיף לך עובדה חדשה שאולי תזכיר לך. מה אני אומר, מה תגיד על כך שמאחורי משרד החקירות שחף עמד עמי חובב כחוקר פרטי? מה תאמר על זה? עמי חובב היה חוקר פרטי 10 חודשים, שנה, לפני שהוועדה מונתה. הרי כשהופענו בפעם... מתי מונתה הוועדה? אה? מתי מונתה הוועדה? הוועדה מונתה בהתחלת ינואר, נדמה 67. כן. יש לנו כאן דוחות ממרץ ומאפריל ומפברואר לאחר תחילת עבודת הוועדה. כאשר כל החומר נעשה לאחר תחילת עבודת הוועדה, הדוחות מופנים אל הוועדה. כאשר הדוחות האלה הם עבודה עבור הוועדה של משרד, כאמור, משרד שחף חקירות פרטיות. אם זה עמי עמד מאחורי שחף, זה לגיטימי וזה 100%, הכל בסדר, אני מאשר את זה. כי אנחנו קיבלנו, קודם אמרתי, כן, קיבלנו מעמי חובב, נדמה לי 80 תיקים, לא תיקים, רק תלונות. שהוא עשה בבתי כנסת ובכל מיני מקומות. תן לי להבהיר לך, אני אראה לך את המסמך הזה, בוודאי. עכשיו, המסמך הזה לא מדובר בתלונות. מדובר הוא ברשימה של נפטרים שגילו בחקירות. כלומר, עמי חובב כמשרד חקירות פרטי, הוא אשר עשה עבורכם את הבדיקה של מה קרה לנעדר זה או אחר נעלם. אם זה עמי חובב... אני יודע שהוא טיפל בזה, בנושא הזה, מטעם הוועד הציבורי הקודם, אני לא זוכר. אני לא מדברת מטעם הוועד הציבורי הקודם, אני מדברת על זה בתקופה שאתם ישבתם. יש להניח שהוא גם קיבל כסף מהם, אני לא יודע מה היה לפני קום הוועדה. אבל אם זה היה גם אחרי הוועדה, ועמי חובב, אני מאשר את זה. עמי חובב, אני חושב ש... למרות שאני לא זוכר. תשאלי. כן, זה מה שאני שואלת. כבר מציגה את זה. עכשיו, למה אני אומרת לך את זה? כי הנה הדוחות של עמי חובב, הוא גם מציין כאן דוח שלא היה, שלא צורף בשום מה לדוח הרשימות שלכם. כך, זה הדוחות שהוא מסר. הוא מזכיר בדוח מ-6 למרץ 67, הוא מזכיר שב-15 לפברואר 67, שזה כבר, הוועדה כבר התחילה לעבוד, הוא דיבר על 49 נעדרים אשר אותרו כנפטרים, וזו בדיקה שלו. עכשיו, במרץ 67 הוא גילה 33 נעדרים נוספים שנמצאו כנפטרים, והוא מפרט בפניכם. ובאפריל 67 הוא גילה עוד 9 מקרים נוספים של נעדרים שנחשבו כנפטרים, והוא מדווח לכם. זה בסדר גמור. בסדר. אתה מסתכל? אם זה... אני לא צריך לדעת את זה. אם זה עמי חובב, זה מבחינתי, גם היום, זה לגיטימי. עכשיו, למה אני שואלת אותך את זה? מכיוון שהשאלה היא כזאת, הסמכות לחקור, הסמכות לחקור היא בעצם שהייתה של המשטרה. האם אתם, אחרי שקיבלתם את הדוחות האלה, האם כל חוקר, כפי שאתה אומר,
עשה בדיקה בעצמו עם המסמכים האלה המפורטים כאן, האם זה נכון או לא איך נכון? זה היה, אני יכול, לא יכול להגיד לך. אני יכול להיות כן, יכול להיות לא. היו לנו 20,000 כרטיסיות, היו לנו 342 תלונות, לפי זה הם עבדו. כן, לא, השאלה שלי היא אחרת. האם קיבלתם את הדוח של עמי חובב כדוח מוגמר? וכך אכן, אני, לפי בדיקה של, של האמור במסקנות אני... שלכם, אכן כל המסקנות כאן הועברו לאחר מכן לדוח להיות, המוגמר שלכם. יכול להיות גם כך וגם כך, יכול להיות שהתייחסנו לזה, וזה, אני מאשר את זה גם בדיעבד היום. יכול להיות שלא התייחסנו לזה, אני לא יודע. אני יודע רק דבר אחד, גברתי. אני נזכר שבאחת הישיבות אצל שר המשפטים היה עמי חובב, היה כאן, היה מר בעלול, עליו השלום, ואנוכי, ועמי חובב הציג בפני שר המשפטים העובדה שהוא כבר עוסק, שהוא עסק בזה לפני קום הוועדה, יש להניח שהוא גם אולי הזכיר גם את זה, והוא דרש תשלום, ולמיטב זיכרוני משרד המשפטים אישר לו תשלום על זה. למיטב זיכרוני, אני לא יכול לחתום על זה. האם אתה זוכר, ואני אזכיר לך ממסמך שאתה מעלה כבר את זה, שבעצם גבו מכל משפחה של נעלם מעל לירות ישראליות של אז יכול עבור להיות. החקירה, אני לא... הוא כמשרד חוקרות פרטי, לא, לא הוועדה הציבורית. אבל יכול להיות. אני... זכור לך, זה עלה באחד המסמכים, וזה עלה כבעיה, ושר לא המשפטים דאז לי. שפירה מאוד כעס על זה, ואמר, לא ייתכן שחקירה ממלכתית כזאת תמומן על ידי אנשים שהם מתלוננים, וזה צריך להיות עניין ציבורי לא מאמין, שמומן גברתי, על ידי הממשלה. אני לא מאמין... שזה, שהם עשו את זה לאחר שהוועדה קמה. יכול להיות שהם עשו את זה לפני שהוועדה קמה. כי אני רוצה להגיד לך, עורך דין כהן, עד כמה שאני למדתי אותו במשך שנה ורבע או שנה וחצי, היה אחד האנשים, איך להגדיר, האנשים החיוביים ביותר גם בין עורכי דין שאני פגשתי, ואני פגשתי הרבה עורכי דין בחיים שלי וגם פרקליטים, זה היה איש של כל דרכיו אמת וכל מילה אמת, זה אני יכול היום להגיד. אם הוא נתן יד לאחר כמה ועדה לקבל 100 שקל מכל מתלונן, זה חמור מאוד, חמור מאוד, אני שומע את זה פעם ראשונה היום. אבל אם הם עשו את זה לפני קום הוועדה, כן. לא הייתה לי שליטה על זה. כנראה היו להם תוצאות, הוצאות. אני רק נזכר שהוא דרש כסף משר המשפטים. ובנוכחותינו, שר המשפטים אמר, אני אעיין בזה. אם הוא קיבל כסף אחר כך או לא קיבל, אני יודע. מר מינקובסקי, אני רוצה לשאול אותך. אתם מסרתם דין וחשבון ש 300 וכמה ילדים לפי החקירה שלכם נפטרו, 4 נדמה לי אומצו. 4 חיים, 2 אומצו ו2 מצאנו. טוב, לא משנה. אתם מסרתם דין וחשבון על 300 42 ילד. עכשיו מתברר שהחומר שעליו הסתמכתם זה לא רק תלונות של ההורים אלא גם חומר שאספתם, ואחרי התחלת העדות שלך, כך אני מסיק מדברי החוקרים שלנו, הם גילו שהיו בפניכם, ואתה מאשר את זה עכשיו, אתה אומר 20,000 כרטיסיות, זה לא מעניין אותי בדיוק המספר. בערך בסביבות 20,000. בסדר. כך כתוב בדוח שלנו. מה שמעניין אותנו זה אם אנחנו יכולים לקבל את המסקנות שלכם כסופיות לחקירה,
ואם יש לנו את החומר ואנחנו מוצאים עוד שמות של ילדים שנפטרו וכולי, שאנחנו חייבים לחקור גם ביחס לשמות האלה, או שאנחנו צריכים להסיק מהעדות שלך שהמסקנות שלכן הן סופיות, זאת אומרת שכל החומר שהיה בפניכם נבדק, ומה שלא מופיע במסקנות שלכם זה חומר שאי אפשר לסמוך עליו. הבהרתי את עצמי או... הבנתי, הבנתי, ואני משיב בביתך שלמיטב חקירתנו אז מה שכתבנו בדוח זה מסקנה סופית, המלצות סופיות, המבוא לדוח עומד יפה עד היום, החקירה עומדת יפה. אני רק בשבועיים האחרונים עיינתי בדוח, אני לא מוכן גם היום למחוק מילה אחת מהדוח שלנו ולא להוסיף, לא לגרוע ולא להוסיף. אני עומד מאחורי הדוח גם היום. אבל אם יש ועדה יותר נכבדה מהוועדה שלנו והיא תגלה דברים נוספים, אנחנו לא... אני רק אברך על כך, זה הכל. כן, אנחנו לא ניתן לעצמנו קומפלימנטים שאנחנו יותר נכבדים, אבל אנחנו מחפשים את ה... את העובדות. אז אני רק לחזק את מה שאני שאלתי, אם יש ברשימה של עמי חובב, ברשימות שלו, שמות שלא מופיעים בדוח שלכם, של ילדים נפטרים? של ילדים נפטרים, רגע, אז אנחנו צריכים להניח שאתם בדקתם את זה ואתם פסלתם, אתם לא רוצים לסמוך על הרשימות האלה. אינני זוכר. אם, אני לא יודע. לא קיבלו תלונות. זה נכון כך שיש שמות שלא מופיעים במסקנות שלהם? השאלה שלי הייתה אולי שאלה הפוכה, שאם בכלל הם בדקו את הדוח של עמי חובב, האם בכלל עשו ביקורת על המסקנות שלו? יש לך מושג אם הם קיבלו את הדוח של עמי חובב בתור בסיס ל... כן, זו עובדה. רגע. לכאורה אפשר אפילו לקחת את הדוח של המיניקור. אלה דברים שקרו לפני הרבה שנים, לא צריך כל כך להתרגש מזה. אדוני, זה לא בעיה לעשות השוואה ולראות שכן. כלומר, שכל מה שנרשם בטבלאות של... שהגיש עמי חובב ואחר כך הוצא כמסקנה סופית בתוך דוח מיניקורסקי. השאלה, לא, השאלה שלי הייתה אחרת, אדוני. כן, מה? והיא, אם הם קיבלו ככדי שוראה את מה שעשה עמי חובב, הם בכל זאת אנשי משטרה שאמונים לחקור את הנושא. הם בעצם הביאו את החקירה העיקרית של נושא הנפטרים למשרד חקירות פרטי שבראשו עומד עמי חובב. והשאלה אם זה מקובל כשיטה משטרתית. סליחה, סליחה. צריך היה לעקוב ולברר את הנושא הזה. אנחנו לא מותחים ביקורת על שיטת העבודה שלהם. לא, מבחינה עובדתית. אנחנו מקבלים את הדוח, ואני אמרתי מלכתחילה, אנחנו לא יושבים בעירור על ובם, ולא יושבים בעירור על שלגי. הם טיפלו רק באנשים שקיבלו עליהם תלונות. כן, זה פן אחר, כן. בעצם אני אסיים את השאלה שלי בכך שאם עמי חובב עשה, נתן לכם פרטים לגבי נעלמים שהם נפטרים, אתם לא עשיתם בדיקה לפי הערכתך חוזרת. ככל הנראה. אחרת יש... אחרת הם היו מופיעים בדוח שלנו. אני לא... הם לא מופיעים בדוח? לא, לא, לא. אני לא טענתי שהם לא מופיעים. הם כן מופיעים בדוח. אני שאלתי מבחינה שיטתית... השמות שמופיעים אצל עמי חובב, קיבלתם, כפי שהפרקליטה משתמשת בזה, כזר וקדש, זאת אומרת, קיבלתם אותם כמהימנים, והסתמכתם על זה בסטטיסטיקה שלכם, הסתמכתם על הדברים האלה, או שמסרתם את זה לדוגמה לחוקרים משטרתיים ואמרתם, תראו, הוא כותב כך וכך, לכו תבדקו אצל המשפחות. עד כמה שאני זוכר, ואני חוזר עוד פעם, אני חוזר עוד פעם, כש
עבדה קמה, עמי חובב הביא לנו נדמה לי כ-80 תלונות שהוא אסף 10 חודשים או שנה לפני שהוועדה קמה, ואנחנו קיבלנו את זה for granted, עד כמה שאני זוכר, ואנחנו גם מזכירים את זה נדמה לי בדוח, לרבות 41 תיקים ממשטרת ישראל שחקרו במשך 17 שנה ולא הגיעו לשום דבר. וכל אלה כלולים במסקנות הסופיות. עכשיו, אם יש עוד רשימה, אז אני לא יודע. אני גם לא יודע. הם כלולים בדוח, זה בטוח. אולי כדי להמחיש, אני אציג לך דוגמה. הדוח שמסר עמי חובב הוא דוח מאוד מפורט, שכולל גם ציון תיקים, תיקים משטרתיים שלכם, מספר התיק, והוא כולל את כל הפרטים של תאריך קבורה, גיל, מקום קבורה, מספר רישיון קבורה, כל הפרטים. בין היתר גם יש מספר תלונה בתיק, כפי שסומנה על ידיכם בתיקים שלכם. על כל תיק מספר שלכם, התיק, כל מספר תיק, קיבל תיק קיבל מספר. כן. אז יש התייחסות כזאת. כלומר, זו עבודה חדשה שנעשתה לאחר שכבר קיבלתם את התלונות. והייתה התייחסות אז של עמי חובב לבדיקת הנושא אם הילדים נפטרו או לא. והשאלה שלי היחידה ששאלתי, אם עשיתם בדיקה נוספת על מה שעשה עמי חובב, אין לך תשובה לזה. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. אני מניח שכן. ככה נראה לי. כי עמי חובב היה אז, בזמנו, חלק מהעניין. הוא... לפחות עם עורך דין כהן, באו אחת לשבוע, לפעמים פעמיים בשבוע, ישבו שעות וראו איך עבודה מתנהלת ואיך אנחנו מתקדמים. כשאתה אומר שהוא היה חלק מהעניין, התשובה שלך היא בכיוון שלא נעשתה ביקורת לגבי עבודתו, אם הוא נתן לכם מוצר מוגמר. אני כיום לא יכול להגיד לך. באמת, אני לא יכול להגיד לך. כן, בסדר. בוא נעבור הלאה. טוב. רוצה שנפסול את ה... לאחר שהוצאתם את הדוח שלכם, הוצאתם את הדוח שלכם בשנת 68, נכון? באפריל, נדמה לי אפריל 68. עבדתם בערך קצת יותר משנה והוצאתם את הדוח. שנה וארבעה חודשים. כן, הוצאתם את הדוח. עכשיו, האם זכור לך שבוועדת השירותים הציבוריים של הכנסת אתם זומנתם לביקורת ולהערות ולהשגות ולשאלות לגבי הדוח שלכם? כן. אתה זוכר? אני חושב 4-5 פעמים היינו בוועדת השירותים של הכנסת. גם אני וגם בעלול. כן. עכשיו, אני מחזיקה בידי פרוטוקול מ-25 ליוני 68 על שאלות כאלה שנשאלו לאחר שאתם הוצאתם את הדוח שלכם הסופי. עכשיו, בין היתר, כן, זה מסמכים 99 עד 113 בחומר שלכם. עכשיו, בין היתר, נשאלתם שאלה ואני מציגה את זה בפניך. מעניין אותי מה תהיה התשובה שלך כיום, ואם היא תהיה שונה מאותה תשובה שהייתה בכנסת. אתם בדוח שלכם התייחסתם לפנקס קבורות, פנקס... של קבורות שהיה בידיכם ואתם... אצל כל חבר'ה קדיש שיש פנקס. תבהיר, שנמסר ממחנהו של מר אריכה. מר אריכה היה מנהל, אחד מהאנשים, אנשי הסוכנות, שהיה ממונה על הרישומים במחנה מסוים, נכון? אין שמר. נדמה לי, אני זוכר את השם, אריכה. ואתם עשיתם... אריכה כן, בעין שמר. כן, כן, בעין שמר. כן, אני זוכר את השם. כן, ואתם עשיתם שימוש, אתם הזכרתם בדוח, ואתם עשיתם שימוש בחומר, בפנקס של קבורות, שנעשה לא על ידו דווקא אישית, אבל נעשה במחנה, בתוך המחנה עצמו. על ידי מישהו? בתוך המחנה. כן. עכשיו, כאן אתם נשאלתם, מי זה אריכה נזכר בדין וחשבון? האם הוא מימן? וכיצד הגיע לידו פנקס הקבורות עליו מסתמכת ועדת החקירה? אולי כדי שיקל עליך,
בתוך דוח ועדת החקירה זה מוזכר, אני כבר אולי אציג את זה כי אתה מחזיק את הדוח הזה. אתה מציין את הנושא של היעזרות בפנקס הקבורה בעמודים 186-187 לדוח שלך, סעיף 4, כאשר אתה מדבר על מחנה עולים עין שמר. כן. ואז הוועדה שאלה אותך מי זה בעצם עריכה שאתה מסתמך על הדוח שלו, כי נאמר כאן שהדוח הייתה כביכול קבורה פרטית שמחוץ לבתי הקברות הרגילים בעין שמר עצמה, שכיום ידוע כלומר זה ידוע כאזור קרקור. והשאלה אם נשאלת כאן שאלה איך יכולתם לסמוך על רישומים של מין בית קברות פרטי כזה שנעשו על ידי מה הייתה התשובה לדוח... שלנו לא, לוועדת השירותים את לא אמרת. כן, אז השאלה שלי, אתה זוכר את המקרה הזה שאתם הסתמכתם על פנקס? אני זוכר את השם עריכה. אני גם אולי זוכר יותר טוב אחרי שקראתי עכשיו את הדוח. נדמה לי שהוא מוזכר בדוח שלנו. אבל באיזשהו מקום השם הזה מעדד במוחי, אבל... בוא נקרא לך מה אתה השבת, ויש לי כן. שאלות לתשובות. זה אני השבתי או מרבה עלו? עכשיו ככה. התשובה... אתה נוכחת, אז אני לא יודעת אם אתה או בעלול השיבו, אבל אתה, י' בעלול היה, ואתה מיניקובסקי רק פקד, שניכם הייתם בלבד בפני הוועדה של הכנסת, ואתם השבתם. אז אני מניחה שכאיש חקיר, כממונה על כל החקירה, אתה ידעת מה אתה משיב, או ידעת מה התשובה. את עושה אותי גדול. היית גדול, לא?
בעלול היה יותר גדול. בעלול היה יותר גדול מבחינת ההיררכיה. כי איש חקירות, זה עניין של חקירה. עכשיו, התשובה שלך הייתה כזאת. אתה אומר, מר עריכה, יהודי כבן 60 כיום, ממוצא תימני, ותיק בארץ, הגר בחדרה, מר עריכה הינו שנים רבות פקיד הסוכנות היהודית, ומשמש עד היום כפקיד הסוכנות היהודית בשער מנשה, בשנים 49 עד 53, עם עליית יהודי תימן, שימש מר עריכה כאיש מרכזי בהנהלת המחנה עין שמר, מקום שבו שכנו עשרות אלפי יהודי תימן. אני קצת מדלגת ואני רוצה, כנראה מחמת ריבוי המתים באותן השנים, במחנה זה החליטה הסוכנות היהודית להקציב חלקת אדמה קרוב למחנה לשמש בית קברות. הוטל על מר עריכה ומספר אנשים נוספים עובדי המחנה לשמש חברה קדישה במקום ולדאוג לקבורת המתים. מר עריכה ביוזמתו שלו, ועל כך יש לשבחו, דאג לרישום בפנקסים פרטיים את שמות הנפטרים באותו בית קברות. לפי דברי עריכה שנמסרו בעדות לוועדה, הוא הספיק למלא מספר פנקסים של ברי מינן. את הפנקסים הללו הוא שמר מספר שנים במחנה עצמו עד לחיסולו. לצערו הגדול ולצערה של הוועדה, עם חיסול המחנה ואובדן חלק מהארכיון, הלכו לאיבוד פנקסי הנפטרים. להוציא פנקס אחד בלבד שנשמר אצל מר עריכה ונמסר לוועדה בעת קיום החקירה. כאמור, מעריך הנחקר על ידי הוועדה, וברשותנו יש עדות ארוכה ממנו המסבירה את השתלשלות דלעיל. חברי הוועדה התרשמו כי מעריך אינו אדם מהימן ועשה בשעתו את המוטל עליו בתנאים קשים ביותר. כפי שנאמר בדין וחשבון שלנו, מציאת הפנקס של מעריך עזרה לוועדה לגלות מספר לא קטן של ילדים שנעמו להוריהם בשעתה. ברוב רובם של המקרים הוועדה, כאשר קבע כי ילד נפטר על סמך רישום בספר עריכה, נמצא בידה חומר אחר המסייע לאותו רישום, כאשר נדון בתשובתנו לגבי הילדים, זה כבר אתה אמרת נוסף. עכשיו, השאלה שלי, אתה... אני מאשר כל מילה, מה שפה... כל מילה שנאמרה. השאלה, אם אני אמר, דיברתי, או אני חושב שזה הסגנון של מר בעלול. אבל לא חשוב, אני מאשר את זה. אלה תשובות בכתב, נאמר פה שזה תשובות בכתב. בפסקה הראשונה, שורה רביעית, אנו מוצאים לנכון להשיב בכתב על השאלות והקושיות כמילואים לדין וחשבון שהוגש. כן, זו תשובה שאין לי את הבכתב, אבל זה נכנס לתוך הדוח. התשובה עצמה אין לי, אז... אבל עולה מתוך הכתוב שהיא נמסרה בכתב. אני מניחה, אבל לא מצאנו את זה. זאת אומרת, התשובה בכתב עצמה, לא מצאנו בתוך החומר. התשובה שלנו הייתה בכתב. זאת התשובה בכתב. אז זאת תשובות, זה עולה בטח בכתב אחר שזה נאמר, ייתכן שזה מה שקרה. מכל מקום... כן, רגע, תשמע אבל את השאלות שלי. למה? כי כשאני קוראתי את התשובה הזו, וחיפשנו בתוך החומר שהיה בידיכם, איזה עדות בכלל נתן מר עריכה, אז אני קצת תוהה על התשובה הזו שניתנה פה, ואני אולי תבהיר לי בנקודה הזאת. מר עריכה נתן שתי עדויות בפניכם בלבד. עדויות בהודעה משטרתית. בסדר, זה עדות. זה עדות משטרתית. עדות. הוא נתן שתי הודעות במשטרה. האחת במרץ, ב-11 למרץ 67, והשנייה, כלומר שתיהן בעצם מאותו תאריך, בהפרש של זמן קצר. עכשיו, אני... עכשיו, אני פשוט מעוניינת לדעת, השאלה אם אתה זוכר או שיש לך תשובה, אם אין לך אז אין לך, אולי לא אתה אחראי לתשובה שניתנה. עכשיו ככה, כשאתה אומר כאן שבעצם מר עריכה שמר את הפנקס, כאן נאמר, אני לא יודעת שאתה אומר, אבל זה נאמר על ידיכם, כן. שמר את הפנקס ומסר לכם אותו, והוא היה מקור בעצם להשוואה ולבדיקה. מתוך העדות שלו עולה קצת אחרת. אתם התחלתם לחקור אותו, והוא בהתחלה אומר, לא זכור לי בכלל שעשינו רישומים. זאת
לתת את התשובה הראשונית שלו. כלומר, בתשובה הראשונית שלו הוא בכלל סתר, ניסה להתחמק בכלל מזה שהיו רישומים. יכול להיות שהוא לא זכר ספר, זה גם... 67, ב-67 הוא לא זכר. אז זה גם כן היה 17 שנה אחרי. עדיין, אדם שמנהל בית קברות פרטי, לא זוכר שהוא עשה רישומים בבית קברות פרטי אחרי 17 שנה, זה דבר נדיר מאוד. אבל מה, אתם כאנשי משטרה אמונים, אחרי תשובה כזאת, ואתם והצגתם לו, אמרתם לו, רגע, אבל נתפס, לפני שנה נתפס, לא שהוא מסר, נתפס פנקס של מקרי מוות, מה אתה אומר על זה? ואז הוא פתאום נזכר שאכן נתפס פנקס כזה. אז לא, פשוט לדיוק. עכשיו, א', הוא לא מסר את הפנקס הזה. לפי כל הרישומים... מצאנו אותו. אתם איש משטרה שלכם, ויש לי גם את השם שלו, עשה חיפושים רציניים שם במחנה העזוב, ומצא אותו בין הזבל שם במחנה העזוב, וזוף איזה ארגזים זרוקים, ומצא את הפנקס הזה. הוא לא נמסר על ידי מר עריכה, הוא לא נשמר על ידי מר עריכה, כלומר... יש איזה... אבל הוא היה כתוב על ידי מר עריכה? גם לא, גם לפי דבריו כאן, הוא לא נכתב על ידו גם, כי הוא אומר כאן בצורה ברורה שאנשי האדמיניסטרציה הם אשר עשו את זה, ולא הוא. השאלה שלי, למה אני שואלת את זה? מכיוון שניתנה תשובה בכל זאת בכנסת, בשאלה רצינית, של איך אתם הסתמכתם על פנקס שעשה מר עריכה, שאתם ציינתם שהוא עשה, כאשר בעצם אתם השבתם, עריכה מהימן עלינו, הוא שיתף פעולה, הוא חשף, הוא אחז פנקס ונמסר לנו אותו, ולכן הוא מימן מכל וכל. לכאורה, מתוך החקירה שלכם עצמה, עולה שהוא לא בדיוק היה מימן בעיניכם גם. לפעמים ההסקנות שלך הן לא נכונות. כן. יותר נכון, אם חוקר או חוקרים הלכו ומצאו בזבל, במחנה פנקס, זאת ההוכחה הטובה ביותר. כאילו, כי את היית היום שואלת שאלה, אולי הוא כתב את השמות אחרי שאתם... שלא תבין אותי, אני לא הולכת כל כך רחוק כמוך. אז זהו. אתה, יש לך ראש של חוקר יותר ממני. הראש של החוקר שלי? אני שואלת שאלה פשוטה. כן. אתה ענית תשובה מסוימת בכנסת. היא לא נכונה, תסכים איתי. היא נכונה, ואני... חותם עליה גם היום. הוא מסר את הפנקס? אז זה לא, תראי. אז היא לא נכונה. הוא שיתף פעולה לפי החקירה? יש להניח שהראו לו את הפנקס והוא יישר אותו. ככה אני מבין. זה לא סתם ככה. הוא בטח יישר אותו. סליחה, רק רגע. סליחה. אנחנו רוצים לדעת לאן החקירה מובילה. האם אנחנו צריכים לפסול את הממצאים של הוועדה? נניח שהוועדה הסתמכה על הדף הזה, או פנקס. הפנקס היחיד שנשאר ונמצא בזבל. כן. נניח. אני לא יודעת אם זה בזבל, זה נמצא זרוק. נניח. והיא הגיעה גם על... היה עוד חומר בידי הוועדה, אבל כן. גם זה היה... והגיע למסקנות של 346 2 כפי שהם פרטו. אז מה אנחנו צריכים לעשות עכשיו? אנחנו צריכים לבוא ולהגיד הוועדה טעתה בזה שהיא הסתמכה גם על פנקס הקבורות, ולכן מה? לכן מה? אני רוצה להבהיר לאדוני. לכן אנחנו נלך ונחקור שוב במקרה המוות, שמה אחדים מהם חיים. השאלה שלי היא אחרת, אני חושב שהתפקיד כפי שאתם רואים אותו, וכפי שאתם מבצעים אותו גם, התפקיד של הוועדה היא גם לבדוק אמינות של ממצאים, אם יש מקום גם לבדוק כיוונים אחרים או באמצעות כלים אחרים גורלם של ילדים. עכשיו אם... כן, אבל גם, אנחנו יכולים, לא, סליחה. אבל לא אני שאלתי את השאלה, אדוני, יכולים... הכנסת שאלה את השאלה, לא כל אני. כל כבודה של הכנסת במקומו, היא הייתה צריכה להסיק מסקנות. אנחנו לא יושבים פה בעירור על הכנסת או על הוועדה. אדוני, אני עושה את... אני מביאה... אנחנו, יש לנו את החומר. הוועדה הסיקה מהחומר שהיה בפניה מסקנות מסוימות. אנחנו יכולים להגיד, אנחנו לא סומכים בכלל על הוועדה הזו, בכלל לקחה את הדברים בקלות. אנחנו ניכנס שוב לכל הרשימה הזו של המתים, ואנחנו נבדוק אם הם באמת מתים, אולי הם חיים.
או מה, אני לא יודע מה עוד להסיק. אני רוצה רק לציין להערתו של אדוני דבר אחד. כמובן שהחלטת הוועדה היא החלטת ועדה והיא תחליט מה היא עושה. אני חושבת שבשאלות שאני שואלת, אני חושבת שחשוב להעיר דברים ולהביא דברים לידיעת הוועדה. אם ניתן לזה משקל כזה או אחר, זה החלטת הוועדה והחלטה לגמרי ייחודית של הוועדה. אני לא הוועדה כאן, אני סך הכל שואלת שאלות שעוזרות לחשוף דברים בפני הוועדה. ואם יסתבר שאי אפשר היה לסמוך על מסמכים אלה או אחרים, הוועדה תשקול אם היא מעוניינת לברר או לא לברר או להניח אותם. זה שיקול דעת של הוועדה. אבל אני חושבת שזה נכון לשאול את השאלות האלה כאשר הכנסת עצמה שאלה את השאלות. כאשר התשובות שנאמרו שם הן לא בדויקות, הן לא נכונות, ולא עולות בקנה אחד גם עם החקירה שנעשתה. אני חושב שהחומר שנמצא בפנינו, גם של ובן וגם של שלגי, הוא כולו בפנינו. אם נרצה לא לסמוך על זה, אנחנו נגיד, אנחנו לא סומכים על זה. אבל לא נביא את דוקטור שלגי או את מר מינקובסקי, שהוא יודע שעכשיו, שמפני שחברי הכנסת אמרו לו, איך אתה סומך על פנקס קבורות שנעשה בידי אדם שהוא לא אמין, והם לא יודעים אם הוא לא אמין או כן אמין, שאנחנו עכשיו גם כן נסיק את אותן מסקנות, או נרצה שהוא יסיק את המסקנות האלה. אנחנו ועדה שיש לה סמכויות, אנחנו יכולים לקחת את כל המסמכים ולהגיד מינקובסקי או ובם לא מעניין אותנו, יש לנו חומר, אנחנו לא סומכים על הפנקס הקבורות, מה הוא יודע יותר מאשר אנחנו? הוא לא יודע יותר, הוא יודע שמצאו את זה בזבל שם, והם בכל זאת הסתמכו על זה. אנחנו יודעים שהם מצאו את זה בזבל, ובכנסת העלו הערות מסוימות, אנחנו יכולים גם כן להחליט אם בכלל נרצה להיכנס לכל השאלה הזו. אותי מעניינות מסקנות, סליחה, אמר, את רוצה, אני לא יודע, את רוצה להוביל אותנו בעצת מישהו, להוביל אותנו לשבת ולקבוע אם אנשים קבעו מתוך שיקול דעת, או שהם הסתמכו על דברים ראויים. אנחנו רוצים לדעת דברים כמו מדוע החקירה נפסקה בשלב זה. אני שאלתי ואני אשאל לו, אבל אני חושבת, סליחה, לא, בסדר, סליחה, אדוני, אני אפסיק, סליחה, אם אדוני, סליחה, לא מעוניין, אני רוצה להוסיף. סליחה. אנחנו לא נחליט בזה, זאת אומרת, אם מר מינקובסקי ייתן לנו סיבות מדוע נפסקה החקירה או דברים מסוימים נפסקו, זה נקבל, מפני שהוא אומר את זה על סמך ידיעה שלו. אבל אנחנו לא נחליט שלא היה צריך להפסיק את החקירה בגלל דברים כאלה וכאלה, שהם היו צריכים להמשיך עוד 5 שנים ולחקור כל אחד, וגם מה שהיה, לא רק מה שהיה בפנקס הקבורה, אלא גם מה שעמי חובב מסר להם. למה שהסתמכו על עמי חובב? יש לנו ניסיון מסוים עם עמי חובב. כן, אז אני אשיב ממש במשפט אחד לכבוד אדוני. בבקשה. כל השאלות שאדוני שואל ומעלה הן שאלות מאוד כבדות, מאוד רציניות, ואין לי ספק בכך. ואנחנו לא מדברים בפרשה או בחקירה של מה וכך, אין לי ספק. עכשיו, אני גם בישיבה קודמת תיארתי שגם לוועדה הציבורית היו כל מיני הערות לגבי הדוח, אבל לא פירטתי מה, כי זה יהיה בפניכם ואתם תשקלו אם אתם רוצים לאמץ או לבדוק דברים. אבל כאן אני בכל זאת באתי, יש דברים שנאמרו על ידי מר מינקובסקי בוועדה של הכנסת לגבי הדוח כשזה טרי, והם סותרים חומר ראיות שבתיק. אני לא יכולה שלא לשאול את מר מינקובסקי למה הוא אמר דברים כאלה כשהם סותרים
חומר קיים בתוך תיק החקירה. מזה שלהשיג שאני מבקשת או נותנת כיוון לוועדה, זה דרחיק לכת קצת. אני חושבת שאני נותנת פשוט תמונה, אני רוצה להביא את התמונה כהווייתה בפני הוועדה. אם יש לו יכולת להתרשם ממהימנותו של מר עריכה, שלא על פי המסמכים שבתיק, אם הוא פגש אותו אישית, הוא מדיבר איתו, אם הוא נוכח לדעת שהוא אמין, זה משהו אחר? לא, לא, אני לא זוכר שדיברתי איתו. מכל מקום, מכל מקום. אני חוזר על דבריי. אנחנו לא נחטט בחקירת ועדת מינקובסקי בעלול, ונקרא את דברי הכנסת ונשב שלוש ישיבות ונחליט שעל סמך הכל הם טעו בזה שהם לקחו את החומר שמצאו בפנקס הגבורות, ולכן במקום 342 שהם פטרו כאילו, אז יש רק 333 שמות נכונים, והשאר אנחנו צריכים לשבת ולחקור מדוע הם גם הגיעו למסקנות בתשעה האחרים. אבל איפה המטרות של הוועדה שלנו? איך זה משרת את המטרות של הוועדה שלנו? אני בשלב זה רוצה להביא את האדם נחקר, הוא היה מונה על חקירה רצינית. אני רוצה להביא את כל נסיבותיה של החקירה בפני הוועדה. מה הוועדה תוציא מתוך נסיבות החקירה שהאדם הזה נחקר, זה שיקול דעתה. ובהתאם, כפי שאדוני אומר, תאומץ על ידי הוועדה, אבל אני חושבת שבשלב זה שאני רק חוקרת את העד, אני חושבת שהשאלה הזו רלוונטית כאשר אני מוצאת סתירה. אני לא, אם לא הייתי מוצאת סתירה, לא הייתי שואלת את השאלה. כשאני מוצאת לכאורה סתירה בין מה שנאמר לבין חומר שיש בתוך חקירה משטרתית עם הודעות במשטרה, אז ראיתי מלנכון להביא את זה לידיעתו של מר מיניקובסקי. אבל את שמה את הדגש על זה, אנחנו כבר יושבים שעה שלמה ועוד לא התקדמנו. אני יודע איזה שאלות שיש לך שחשובות יותר, ואת לא מגיעה לזה. אדוני, היות ומצאנו את הפנקס הזה בזבל, אנחנו האמנו במסמך הזה. אני לא יושב, אני לא יושב וקובע דעה ביחס למה שאתם עשיתם. כשם שלנו, אני אתנגד לזה שמישהו יבוא ויגיד, אתם הסתמכתם על מסמך זה ומסמך זה ומסמך זה, והאיש הזה היה פושע ידוע. לא ידעתם, ועכשיו תשנו את דעתכם, או מי שיחקור בזה ישנה את דעתו. אדוני, אבל זה לא המסמך היחידי שמצאנו בזבל. או בצריפים עזובים במשך שעה. לי יש, למשל, לי יש שאלה אחרת לגמרי. מדוע אתם בדקתם רק שמות של ילדים נפטרים שהוגשו השמות שלהם, ולא נכנסתם לשאלה, הילדים שנעלמו או שלא ידעתם על גורלם, איך קרה שהם נעלמו? אתם בכלל לא נכנסתם לשאלה הזו. אני לא יכול היום. ולנו השאלה הזו יותר מעניינת. ואז אני מקווה ש... לצערי לא אוכל לענות על כך. יש להניח רק שהיינו צמודים לתלונות. בסדר, אני לא... אני אמרתי מההתחלה שאני לא... אני לא בא לבקר את ועדת בעלול מינקובסקי. אבל אני רוצה לדעת מתוך המסקנות או מתוך מה שאנחנו רואים מהדוח שלהם, מה קרה בכיוונים אחרים? הוא כותב לדעתי
פנקס מקרי המוות נוהל על ידי האדמיניסטרציה במחנה. כן, ולא אני יודע איך לכלל. זה אחת השאלות ששאלתי, ולכן זה סותר את מה שהוא אמר בוועדה. זה הצגתי, אבל אני לא רוצה יותר לדון בזה, זה נמצא בפרוטוקול. כן, טוב, אני אניח כרגע על הנושא של מה שנאמר בוועדה, כי זה הוועדה שבפנינו יכולה לבדוק בעצמה מתוך חומר שהיא נמצא בפניה. אני רוצה לעבור אבל על דברים אחרים, כפי שיושב ראש הוועדה ציין, ואני אשים את הדגש עליהם. התחלתי בישיבה קודמת, ואני רוצה להמשיך בישיבה הזאת. יש כאן מספר רב, כאשר אתם אספתם, אתם דיברתם על 50 תיקים בערך של איסוף מידע. 52 כתוב בדוח. 52. כן. שמבין התיקים האלה אנחנו עיינו בתיקים של האיסוף, שקיבלו כמובן מספרים א', 2, א', לפי א'. והיו הרבה מקרים שאתם בדקתם, מסכים איתי, בדקתם בקיבוצים, נכון? יכול להיות, כן. יכול להיות. היינו בכל הארץ, זה בטוח. כן. עכשיו כך, אני לא יודעת אם תהיה לך תשובה ספציפית, אבל מכיוון שאתה חתום על המסמכים האלה, אז בכל זאת אני מבקשת ממך את התשובה. בבקשה. ולא ממישהו אחר, כי מישהו אחר היה חתם, הייתי אולי אומרת שאתה היית צריך לדעת מבחינה מנהלית, אבל לא ממשית. כך. כן. יש כאן איזה מידע ב-20 ליוני, אני לא רוצה לציין את השמות, כי בדבר מאומצים אנחנו שומרים על סודיות, אז אני רק מראה לו מסמכים 55-56 בתוך הרשימה, כאשר הם מסומנים על ידי הוועדה, אני מזרד לו מסמך שמסומן כתיק א' 2, ומדובר בקיבוץ גבעת ברנר. עכשיו, אתם פניתם למזכיר הקיבוץ, והוא מסר לכם שמות של אימוצים, נכון? של שני אימוצים שהיו. זה משפחת ברונה. לא, לא, הייתי מבקשת לא לציין את השמות. זה 55? 56, אני מבקשת מכיוון שאנחנו כאן כל מיני אימוצים הוא נושא 55-56. אני כבר פנסיונר 11 שנה. בסדר, יימחק מהפרוטוקול. בסדר, אין בעיה. השאלה היא כזאת, אין לנו כאן כל יכולת לדעת מה נעשה הלאה בנושא הזה. לא נעשה שום דבר הלאה. קיבלנו את זה שהאימוץ הוא חוקי וזהו. כן, לא, אבל המטרה שלכם לא לדעת אם האימוץ הוא חוקי. אלה. המטרה שלכם הייתה להגיע לאימוצים שמתייחסים לתלונות של נעדרים. הגענו, בכוחות עצמנו. כן, לא, אבל לא מתוך... יש לי כאן תיק אימוץ מסוים, ויש תיק אימוץ נוסף. אבל כנראה, גברתי, הילדים האלה לא היו ברשימה. בטח. לא היו ברשימה את התלונות שלכם? בתלונות שלנו. על זה אתה מדבר. ככה, זה לא ודאי, אבל זאת תהיה הנחה. אבל העובדה שהם אומצו מצוינת על ידי המזכירות של הקיבוץ. אלא שההנחה שלך שהם לא היו ברשימה. והם אומרים שהאימוץ היה חוקי. כן, אבל... עשרות אלפי אימוצים עבר. לא מדברים על לא חוקי, מדברים על חוקי. כן. השאלה היא כזאת, ההנחה שלך שלא המשכתם לטפל בזה... הסתפקנו בזה כנראה. הסתפקתם, אבל ייתכן מאוד שזה שייך לתלונות פוטנציאליות אחרות שלא הוגשו בפניכם. גברת, יש עוד ועדות. זו שאלה יסודית. כי מר מינקובסקי, יכול להיות מצב שהיה אימוץ חוקי, אבל הילד, מקור הילד, הוא בגלל סיבות שאי אפשר היה לאתר את ההורים שלו. אפשרי. זה לא בדקתם? זה לא בדקתם. משום שלא היו תלונות. אנחנו אז התרשמנו שהאימוצים הם חוקיים, הם לא היו ברשימה, כנראה. לא נכנסתם לבעיה, לא מאין נכנסנו, הילד? לא נכנסנו. כשם שלא נכנסנו בעשרות אלפי אימוצים. כי לא היו תלונות. בחיפה, תל אביב, ירושלים. זה היסוד. כן, אני מציגה בפניך, אני מפנה את כבוד הוועדה למסמך 57. אני מציגה בפניך מסמך א' אחד, ואנה את השם לא לציין, בסדר? בסדר. את האלף אחד. עכשיו כאן אני רק רוצה לציין שמכיוון שהמשפחה הזה שוב נמצא במשפחה מסוימת, כן, בכפר כן. ביו א', ו-
וכאן צויין על ידי אם המשפחה שאימצה את הילדה, שהאם של הילדה לפי לא, ידיעתה... לא, ראינו את הבן המאומץ. סליחה, בן, לא, בן, לא, לא ילדה. סליחה, טעיתי, בן. כן. כן. נכון, בן. כן, אני לא רוצה לציין את השם. לא, לא. עכשיו ככה. כאן נאמר שהגברת הזאת שפניתם אליה מכפר בילו, הצהירה בפניכם שמוצאו של אותו ילד מאם טורקיה. השאלה שלי היא כזאת, למה הסתפקתם בהצהרות של ההורים? האם לא נכון היה לבקש את מסמך האימות ולוודא אכן שכתוב שם מוצא, או לגשת לתוך התיק עצמו ולראות, אולי זה שהיא אומרת שהאם טורקיה זה טעות, ואולי האם היא תימניה, ואולי הייתם מגיעים לעוד ילד שחיפשתם? כתוב פה בפירוש. כן, אבל זה הסמך התורת. האימוץ באמצעות לשכת הסעד תל אביב, הגברת סימימוני. כן, אבל זה לפי הצהרת... רגע, לא, לא, לא. אולי לא הבנת את השאלה שלי. כל הפרטים של א', ב', ג', ד', שנרשמו כאן על ידיך, הם על פי הצהרתה של הגברת איקס שהיא צעירה. אבל מדוע, זאת השאלה שלי, אני אומרת לך דברים. הם יכולים להיות לא מדויקים, כמו שראית עכשיו. יכול... אפשר, צריך לבדוק את המסמכים. שוכננו גם בזה שזה לא ילד תימני שנחתה. למה? כנראה גם לא היה ברשימה. והסתפקנו בזה. לא. והיא לא אמרה לנו שבאמצע... סליחה, סליחה, סליחה. אימוץ נעשה על ידי בית משפט? כן. השופט קבע ש... הילד מאומץ להורים המבקשים? אני לא מדברת על עצם חוקיות האימות, אדוני. לא, אז אני מדברת על המוצא. למה הם צריכים להיכנס? מאיפה יודעים שזה באמת נעשה? כי זה על הצהרת ההם. השאלה שלי היא, מר מיניקובסקי, אני אחזור על השאלה. סליחה, בכל תיק אימות יש תצהיר? הם לא ראו תיק. לא משנה, אבל בית המשפט נתן את האימות. בפניהם, לא, לא. אדוני, הם הסתמכו על הצהרת האם בפניהם. אדוני יעיין במסמך א' 1, 57. זאת שאלה רלוונטית, אדוני. יכול להיות שהאם בכלל... אולי האם לא יודעה, אולי נכון. הם רק לפי הצהרה שלהם בפניהם, אדוני. לכן אני שאלתי את השאלה, אדוני, חשב שזה הצהרה בבית משפט. לא. זה הצהרה בפניהם. והשאלה שלי, למה לא בדקו ממש? לא בדקו. הם קיבלו את זה, לא, ראו שזה לא ברשימה שלה, לא, גם לא, אי אפשר היה לדעת, ראו שזה לא ברשימה של המתלוננים, לא, אי אפשר היה לדעת, אי אפשר היה לדעת, אם נתנו לו שם אחר, בגלל שהיא אמא אמרה שזה טורקיה, הם הוציאו אותה, לא, כי יש כאלה שיש להם שמות, לא, בגלל, אז ההנחה שאתם בעצם האמנתם לאם המאמצת שמדובר בטורקיה, ולכן לא בדקתם עליה, יש להניח שגם בדקנו ברשימה, לא רשמנו את השם, יש להניח שמר בעלול אמר לא לרשום את השם, ככה נראה לי, וראינו שכל זה נעשה באמצעות משרד ממשלתי, לא, לא, רגע, יש לי, אולי אני אבהיר שוב, לשכת הסעד, לא, לא, אני רוצה רק להראות לך שוב, זה תיק, אני מצאתי מסמך רק אחד שהיה בתוך תיק, אני יכולה לתאר את התיק ולראות לך, לא עשיתם שום תיקה נוספת, אתם הסתמכתם על הצהרת האם שהאם של המאומצת, של המאומץ היא טורקיה, ולכן לא המשכתם מעלה. לא, לא. מכיוון שהיא טורקיה. עד כמה שאני זוכר היה גם ילד או שני ילדים טורקיים ברשימה שלנו, אבל... במקרה זה, אדוני... אני לא יכול להגיד לך היום. לא, לא, אבל אני אראה לך את התיק. אין בדיקה. נראה לי שהבדיקה שלנו אז הראתה ש... השם הזה לא כלול ברשימה, וזה לא מתאים, וזה נעשה כראוי, לא ימשך. אבל אתה לא יכול לבדוק שם שלא ברשימה כאשר עוד לא ביררת מהשם. השם הוא שם כבר שימוץ. לא יכול להגיד לך היום מה היה אז. אני רוצה שתגידי לנו מה המטרה לגבי העבודה של הוועדה בשאלה הזו. לדוגמה. כן, אני... לא, מה, כאן זה מה? חשוב מכיוון שלפי דעתי הוועדה, לגבי כל התיקים האלה שמצוינים פה, והיה מידע לו, והמידע הוא חשוב,
צריכה פשוט לפתוח את התיקים האלה בעצמה ולעיין ולבדוק. אבל היא לא נמצקו. עשתה את זה. היא לא עשתה את זה. לא, אתם הייתם. הוועדה הזאת שלנו צריכה לעשות את זה. אנחנו יכולים גם בלי שהוא נעשה בלי העדות שלו. בסדר, אבל חשוב לוועדה לדעת. ש... יש, יש, אדוני, יש חשיבות. יש חשיבות לתיקים שהם סגורים, כפי שאדוני שאל, ותיקים שנשארו פתוחים ויש צורך להמשיך את הבדיקה בהם. ואני עוד, אני מקודם ציינת את ההערה הכי נכונה, כלומר, מה זה רלוונטי? זה רלוונטי לוועדה הזו כדי לדעת שהוועדה הזו, בגלל שזה לא סופי ולא סגור, צריכה לבדוק את זה בעצמה. זה אין ספק. התיק הזה. כל התיקים האלה, אדוני, שנשארו פתוחים. כמה יש שם? יש די הרבה, אדוני. 52, אמר. לא, בין 52 חלק מת, אבל נבדע. טוב, אנחנו נמסור את זה לתחקירן שלנו, שהוא יבדוק כל תיק ותיק. אבל זה רלוונטי, אדוני. כי להם לא היה... אני אשאל שאלה יותר כללית, אם כך כדי לקדם את זה. גברתי, אני רוצה להוסיף מילה. כן. אם תבדקי, תקריאי טוב בדוח שלנו, אנחנו בדקנו בחיפה, תל אביב וירושלים, קרוב ל-5,000 תיקי אימוץ שילדים אולי באים בחשבון. מצאנו רק 2 לפי הרשימה. מה שלא היה ברשימה, לא טיפלנו. אז אתה חוזר על זה, בסדר. הרשימה של התביעות שלכם. כן, אבל הראיתי לך דוגמה לפחות, ויש עוד דוגמאות, שהסתמכתם על אמירה של מישהו במשפחה, ולא בדקתם לאשורו אם אכן האם טורקיה או לא טורקיה. אני יכול להבטיח לך, רק אני יכול... לא, בתיק עצמו אין שום ראשון על זה. פרטי פרטים היום, שהכל נבדק, ומינקובסקי לא היה מאותם אנשים של חותמת גומי. לא ב-67, ולא ב-48, ולא... ב-77. תראה, אני, עם כל הכבוד, מר מניקובסקי, אני לא באה לתת מום במה שעשית. פשוט מאוד. אני באה לברר עובדות לפי חומר חקירתי המצוי. וזה תפקידי. יש חומר, יש תחילת חקירה, יש תחילת ברור, וזה מופסק. כל מה שמופסק, אני רוצה פשוט לברר למה. אם את תבואי ותגידי לי שמצאת באיזשהו מקום ילד שהוא כלול ברשימה, שהוא מאומץ, ואנחנו כתבנו חס וחלילה שהוא נפטר, אני מוכן לעשות ככה, מיד. אבל לא להגיד, חקרתם, לא חקרתם, מה את מדברת, מה שהיה לפני 30 שנה? אני יודע, סומך על עצמי, שהכל נבדק עד הסוף, הוא לא היה הילד הזה ברשימה. אתה בטוח שזה נבדק? אני חושב כבר. ואפילו שנאמר בצורה מפורשת בתוך התיק, שלא בודקים מכיוון שהילדה פרסייה, לא בודקים יותר. אתם בעצמכם כתבתם בתוך התיק דברים כאלה. יכול להיות. אז זה לא נבדק, אז איך זה נבדק אם זה לא נבדק? אתם רושמים בתוך תיק מסוים. על איזה פרסייה את מדברת? אני אחזור לגברת... איזה פרסייה? אנחנו מדברים על ילד טורקי עכשיו. אני מביאה לך דוגמה נוספת. בבקשה. אני רוצה לדעת מדוע החקירה נגמרה בזה. מדוע לא? אז אני לא יכול לשים את עצמי במקומה. אני לא מבין. את יכולה גם לבדוק היום. תיקי האימוץ קיימים. מר מניקובסקי, זה שהוועדה יכולה לבדוק היום, אולי כן, אולי לא, תעשה מאמצים. למה לא? השאלה שלי, מדוע יש תיקים שנפתחו כשיטה, כמדיניות, ואני מנסה להבין את המדיניות שהייתה נקודה, כאשר לפני ב-67 היה אפשר לברר דברים, עדיף לברר אותם ב-67 ולברר אותם ב-1996. אתה מסכים איתי? התשובה היא פשוטה. אנחנו הגענו למסקנות ברורות של 100% של 320 ילדים. מה קרה איתם? 22 ילדים לא הגענו, ולכן... זה שמענו, זה שמענו. אני מדברת על פרטים של החקירה, אני לא מדברת על הרציו הגדול. אני לא יכול היום להגיד לך מה פה ומה שם. חלפו 30 שנה. אני רק יודע להגיד שאני בוטח בעצמי ששום ילד חס וחלילה לא ברח לא מידיי ולא מעיניי.
אני רוצה לשאול אותך שאלה אחת. אנחנו רוצים לעשות הפסקה, אבל כאשר אתה אומר שבדקתם 10,000 תיקים של אימוץ, האם אלה תיקי אימוץ שנעשו בפני בית משפט, או שהדוגמה הזו היא אחת מ10,000? ישבנו בבתי המשפט, ושם בדקנו את כל תיקי האימוץ. מר בעלול השיג גם את האישור, נדמה לי מהיועץ המשפטי, אני כבר לא זוכר, כי לא ייתנו לנו את כך. הוא השיג את האישור, שלחנו צוותים לבית משפט המחוזי בחיפה, תל אביב, ירושלים, ישבו שם שבועות ובדקו לפי הרשימות שלנו. אתה נקבת במספר 10,000 תיקי אימוץ? אני לא אומר 10,000, יש פה, כתוב פה בדיוק. זה בוועדת שלגי. אני חושב בערך יחד חמשת, 6,000. אני רוצה להדגיש, שם שלא מופיע ב-342, לא עסקתם בו. לא. לא. גם אם זה היה ילד תימני, ואולי נהדר בנסיבות אחרות, לא עסקתם, היא לא הייתה תלונה. אלא אם כן הייתה תלונה, הנה. לא, אם לא הייתה תלונה. הוא נחטף הילד הזה והוא נמצא שם, היינו מטפלים. אבל אם זה לא היה, לא טיפלנו. אנחנו טיפלנו רק לפי התלונה. הפסקה לחמש דקות.